הבחור הזה שאתם רואים מימין uh, החבוד הזה עם הצ'ופסטיקס uh, נקרא יואנס קפלר הבחור היה uh, מורה למתמטיקה ומתמטיקאי הוא, הוא מדען בקיצור הוא uh, נפטר לפני משהו כמו uh, חצי מילניום והוא בעצם היה הבסיס לכל המכניקה הניוטונית שקשורה לחלל כל ענייני כבידה וכולי כי הוא עשה המון חישובים על תצפיות של אחרים Um, ולכן אני לא אעריך עליו אתם מוזמנים לקרוא עליו אבל uh, אני תכף אציג בפניכם את שלושת החוקים שלו ואתם תראו כמה הם חזקים החוק הראשון והשני זה רק כדי שתכירו אנחנו לא הולכים להתמודד איתם פה לא הולכים להתעסק איתם פה אבל החוק השלישי הוא חוק שיעזור שי, לנו uh, לעשות כל מיני דברים בהמשך הוא מאוד חזק הוא מאוד בשימוש ולכן אני אה, כן מתעכב על זה כמו שכל אחד אחר היה מתעכב אה, מה זה? כן? הנה. טוב. אה, חוק, חוק, חוקו הראשון של קפלר, כן? אני מדבר על חוקי קפלר. חוק, חוקו הראשון של קפלר אומר שכדור אה, הארץ עושה סיבוב אליפטי סביב השמש לא סיבוב מעגלי, כדור הארץ. אני הגזמתי זו לא כזו אליפסה כאילו מעוכה אבל בסדר ואם למדתם כבר במתמטיקה יכול להיות שלא, אולי אפילו סביר שעדיין לא לכל אליפסה יש שני מוקדים ומה שאומר קפלר זה שכדור הארץ עושה סיבובים אליפטיים סביב השמש השמש נמצאת באחד אחד, אחד המוקדים של אותה אליפסה וכדור הארץ עושה את הסיבובים האלה כמובן ששוב אני הגזמתי עם האליפסה אני כל כך מגזים שאני רוצה להגיד לכם כמה, כמה זה לא אליפטי במרכאות שהתנועה הזאת כמה היא לא כל כך אליפטית שאנחנו כאילו אומרים שזה מבחינתנו בהמון המון חישובים שאנחנו עושים אנחנו אומרים יאללה תנועה מעגלית וזה תופס כלומר האליפסה מאוד קרובה לעיגול בכל אופן זה החוק הראשון שהוא אמר זה חוק נכון כן אתם צריכים להבין על איזה עולם מדובר שבו הוא מסביר את החוקי הטבע בצורה מסודרת כל כך. הדבר השני שהוא אומר שהוא גם מדהים בפני עצמו הוא אומר שבכל דלתא t בזמן הסיבוב של כדור הארץ מסביב השמש כל אינטרוול זמן כדור הארץ מכסה את אותה גזרה סביב השמש מה הכוונה אם הוא עכשיו בדלתא t עושה את הפרוסת פיצה הזאת ובזמן מאוחר יותר הוא יחסה, יעשה נגיד דל, עוד פעם, דלתא T עוד פעם יעבור אותו זמן וכדור הארץ יעבור מפה לפה במקום מפה לפה אז uh, הנה ומה uh, שהוא אומר, הוא אומר אם נסתכל אם עבר אותו זמן אתם רואים שפה זה פיצה uh, כזאת ארוכה וצרה ופה זה פיצה uh, רחבה ועם רדיוס קטן מה שהוא אומר זה שהשטח פה סרפס uh, 1 וסרפס 2 שווים, שזה פסיכי לגמרי, מה שזה אומר מעבר, זה אוטומטית, אתם גם תראו בהמשך בסרטונים, שכאן אה, אנחנו כנראה יותר איטיים, נכון? אנחנו לא יכולים, אסור לנו להספיק הרבה, וכאן אנחנו נהיה יותר מהירים, אבל החוק אומר את מה שאמרתי בהתחלה, שהגזרות שמכסה אה, כדור הארץ באינטרוולי זמן ש, אה, שווים, הגזרות, שטח הגזרות יהיה שווה, למרות שהרדיוס שונה. זה החוק ה... אה, שני. מה אומר החוק השלישי? החוק השלישי אומר משהו מעניין, הוא אומר ש-r1 בשלישית חלקי r2 בשלישית, אל תיבהלו, אני כותב את זה לעצמי כדי שאני אראה שאני אומר לכם את זה בצורה נכונה, שווה ל-t1 בריבוע חלקי-t2 בריבוע. זה פסיכי, כן? הוא אומר, תקשיבו טוב, שכל שני גרמי שמיים, 1 ו-2, אני תכף אתן דוגמאות, שסובבים סביב אותו מרכז אפשר לקחת את רדיוס הסיבוב שלהם אה, ולעשות יחס של הרדיוסים בשלישית וזה יהיה שווה לזמן המחזור, ב... ליחס זמני המחזור בריבוע בואו נסתכל על דוגמה אה, ממשהו שאתם כבר מכירים נגיד שאנחנו לוקחים את השמש, כן? ויש לנו פה את כדור הארץ ויש לנו פה את צדק, כן? מה שהוא טוען, תקשיבו טוב הוא טוען ש... ה-R1 פה בשלישית חלקי ה-R2 פה בשלישית שווה לזמן המחזור שלוקח לכדור הארץ, כן, אני, זה קצת מטעה אבל אני אומר את זה במילים פה, ל-T1 בריבוע חלקי זמן המחזור של צדק בריבוע, T2 בריבוע זה פשוט שווה. עכשיו, את זה הוא אומר מתוך תצפיות לא, לא שלא, כן? אבל מתוך תצפיות של תיכו בראה אם אני לא טועה אבל זה תצפיות וזה לא אה, חישובים אבל אנחנו ב-2, 3, 4 הדקות הקרובות שנשאר לנו אתם יודעים מה? אני אעשה את זה בסרטון הבא אני אוכיח לכם וזה לא הוכחה מסובכת פעם איזה תלמיד שאל אותי במסדרון של בית ספר כן מה? וזה, אמרתי לו הוא עשה את זה לבד זה לא מסובך ואני תכף אגיד לכם ובסרטון הבא אני אעשה את זה אנחנו נוכיח שהחוק הזה נכון ואתם יכולים להשתמש בו אנחנו גם נראה למה זה צריך להיות סביב אותו מרכז אה, בכל אופן מה שאנחנו נראה בסרטון הבא אנחנו ניקח שני אובייקטים שתן להם מעשות ניתן להם לעשות תנועה מעגלית בגלל כוח כבידה סביב אותו מרכז ואנחנו נעביר אגפים ואנחנו נראה שזה באמת מה שאנחנו מקבלים סרטון סופר חשוב בגלל זה אני אומר בואו נסיים פה 6 דקות סרטון ונעבור אה, לסרטון הבא ובנחת